חוזרים. צעדים במקום. ידיים עולות למעלה. ועולות למעלה. למעלה. ועולות למעלה. לוקחים אוויר, שאיפה. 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 שתיים, נשאפה. שאיפה. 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 חוזרים קדימה בקצות האצבעות. חוזרים אחורה רגיל. בקצות האצבעות להרים עקבית. ידיים למעלה. למטה. להפוך את הידיים, לסובב למעלה. ולמטה. למעלה, למטה, למעלה, למטה, נשארים במקום. ידיים, קדימה, קדימה, למטה, קדימה, צד שני. חוזרים. חוזרים. קדימה. קדימה, צד שני. פעם אחרונה. הולכים קדימה על העקבים. ואחורה רגיל. שוב, קדימה על העקבים. אחורה רגיל. קדימה על העקבים. אחורה רגיל. עוד פעם. קדימה. אחורה. ונשארים במקום. רגל אחת קדימה לעקב, אצבעות, עקב, חזרה. עקב, אצבעות, עקב, חזרה. עקב, פלקס, פון, פלקס, חזרה. עקב, אצבעות, עקב, חזרה. עקב, אצבעות, עקב, חזרה. שים את אותה פעולה עם הידיים. אחרון, הולכים קדימה, קצת אצבעות, חוזרים אחורה לעקבים. עוד פעם, קדימה, קצת אצבעות, אחורה לעקבים. ואחורה. פעם אחרונה. נשארים במקום, פותחים לניסוך, עוברים. רגל רגל. רגל רגל. ידיים עושות הפוך. פותחים רגליים, סוגרים ידיים. סוגרים רגליים, פותחים ידיים. בקצב, פעם הבאה, מתאים יותר. סוגרים רגליים, סוגרים ידיים. שהרגליים צמודות, הידיים פתוחות. הפוך ג'קי. רגליים בפיסוק, ידיים ביחד. רגליים ביחד, לא.
בואו נחזור למעגל החוצה, קטן. יד יד. שתי ידיים. פנימה. חוצה, חוצה. יחד. חוצה, חוצה. שתי ידיים, חוצה, פנימה. יד יד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ניתוק. זה מה שקורה כשחושבים על האלמנט הבא.
עוד פעמיים. בחזרה קדימה, רק אתם בקדרת. אלכסון. צדדים, כן? מעולה. מרפק בדרך, עקב, מרפק בדרך, עקב.
דאבל הצידה, 2, בוא. קצב השתנה, אחרון חביב, עולה הקרקל. יופי, אחד קדימה, פה. אחד קדימה, אחד פה. ידיים בתנועה. יד יד. אפשר לבדוק עם הגוף קדימה. להעמיד את זה אחורה. רק לשים לב איזה רגל שלכם קדימה. קדימה, כדי שאחרי זה נחליף. רק לדעת. אני עם הרגל הימנית, אבל אם אני עם הדרך אחד, ואתם עושות כמוני, זה רגל שמאל. נמשיך עם הרגליים לצדדים. כל פעם שהרגל הצידה, אנחנו נתחיל הפוך עכשיו, אחורה, הרגל שהייתה קדימה עכשיו אחורה, וידיים בתנועה, לשלב את זה, אפילו עבודת ידיים ועבודת רגליים, אחורה, ידיים חזור, 3, 4, עוד. נחזור על זה, שינוי. 2, חזרה הצידה. קטנים, קטנים, תוך ידיים. ואנחנו שוב נחליף. רגל קדימה, רגל אחורה, אבל הפעם זה יהיה כפיפה של ברך, כפיפה של הברך. הרגל קדימה ברך, הרגל אחורה הברך. עם הרגל קדימה ידיים למעלה, הרגל אחורה ידיים לצדדים. הלאה, אחורה. הלאה מקדימה, אחורה. מהברך, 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 מהברך. עוד 4, 3, 2, בבקשה לא לשכוח את הרגל קדימה, חוזרים להפעיל יותר. מסבירים נשימה. ממשיכים עם היד. יד קדימה יד אחורה. יד כתף, יד אחורה. יד הכתף, תודה רבה. אנחנו מתחילים עם הרגל שהייתה קדימה, אחורה. עם הרגל אחורה ידיים לצדדים, ברך קדימה, ידיים למעלה. ארבע ספולים. 4, 3, אחרון. כן. כאן. נמשיך עם הידיים מצד לצד. נעצור סביבה של הידיים.
בואו נעשה גם את זה, רק מיד אחת. ודאי, על שתיים. ספור את תחזיק בטן, נכון? בסדר? כל משנה עוד פעם, עכשיו הפוך, טיפה הצידה, ביטול, טיפה, ביטול, טיפה, ביטול. עוד פעמיים רגע. עוברים צעד לצד. כתפיים. כתף קדימה, כתף אחורה. כתף, כתף, כתף. אפשר לראות עם העבודה למטה. נעשה את זה עם היד. אני יודעת שזה מבלבל, אנחנו בעצם עושים הפריה לכיוון הרגל שלנו. קדימה, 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 הפריה. רגל שנייה, הפריה לצד. עכשיו נקרא את השלמר. פעם אחרונה.
בואו, רגל קדימה, הצידה, עקב דרך עקב קדימה, הצידה, אחורה, דרך. אחד קדימה, הצידה, עקב, דרך. קדימה, עקב, הצידה, אחורה, קדימה, עקב, הצידה, אחורה, קדימה והצידה, אחורה, פעם אחרונה, כן, הצידה, אחורה, סטפ טאץ', לאט, מהר, לאט, סטפ, לשבת, סטפ, יד יד, שתיים להישאר. לא. הפעם עם הברכיים קדימה. אבל ממש ממש קטן. אם אפשר להיות עם הידיים לאחורי הראש, אם לא, מתקדימה, עם הידיים לאחורה, שים לב לכיוון של התנועה שלכם, בסדר? פעם הבאה, הפוך, צידה. צידה. חבר, כל המקומות. צידה. צידה.
לא משנה איזה צד בחרתם, בצד שמאל, היד קדימה והרגל הנקייה.
למה חיביתי? רציתי להחליף מוזיקה, לא לכבות. טוב. הנה. בסדר. מה המצב? שרה, אני רואה שאת מוכנה. תדעי לך שאצלך, כן, רואים, מדי פעם רואים שיש לך באמת נתק באינטרנט, רק אצלך, שפתאום התמונה שלך, כל השאר זה בסדר. אלוהי האינטרנט. אנחנו חוזרים עם הרצועה, ואנחנו נקרוב אותה סביב הרגל הימנית. נעבוד, ברגע שאנחנו מחזיקים את הרצועה עם שתי הידיים, יש לנו כבר עבודה של הידיים, לחזק את כל האזור הזה. אחד עם היד, כואב לך? כן? לחזק את כל האזור של מפרק שורש כף היד, העמוד, הזרועות. יש לנו גם התנגדות עם הרגל, אז גם הרגל וגם מרכז הגוף עובד. ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו נרים את הרגל למעלה, נחזיק עם הידיים, הידיים פשוט מחזיקות, ואנחנו נעשה כמו המעגלית עם הרגל. כשהגוף טיפה נשען אחורה, כדי שהוא לא ייפול אחורה מדי, יש כאן עבודה של שרירי הבטן. במצב קבוע, במצב סטטי, ובתנועה של הרגל, מכאן הרגל מושכת, זה מחזק לנו את השרירים האחוריים של הרגל, שהידיים מחזיקות במצב קבוע. וכמובן לארגן כאן את הנשימה שלכם, שאיפה ונשיפה בהרחקה. תמיד המרכז עובד יותר כשהרגל מתרחקת מהמרכז. כשהרגל קרובה למרכז, אין בעיה. מתרחקת, לא צריך להחזיק כאן. עוד, להאריך קדימה, להאריך קדימה, את הרגל, להאריך קדימה. מעולה, ואחרון. אנחנו נחזור חזרה, להיות עם רגל ישרה. עכשיו נעזר בידיים רק כדי למשוך את המרפקים אחורה. מרפקים בכתפיים, אחורה, 3. זה יכול להיות בשאיפה וזה יכול להיות בנשיפה. יש לנו כאן עבודה גם של פתיחת בית החזה, זה תמיד הולך עם שאיפה, עם הרחבות של החזה, אבל יש לנו גם עבודה של מאמץ. מחזיק, יש מאמץ של השרירים, וזה קורה בדרך כלל בנשיפה, שהתרגיל הזה הוא יוצא מן הכלל, וזה יכול להיות גם בשאיפה וגם בנשיפה. יש כמה תרגילים כאלה. גם כאן, בנות, אנחנו צריכות ללמוד לעבוד במצב קבוע עם קיבוץ של השרירים הטבעתיים. כל מאמץ לקבץ את הבטן פנימה, לקבץ שרירים טבעתיים מלמטה. כל הזמן להפעיל אותם, יש גם שם התרופפות. נכון? מה לעשות? ולמשוך, ולקבץ את הבטן, ולהדק את הכל פנימה.
3. מרפקים אחורה. העבודה כאן בעיקר היא של הגב, של השכמות מאחורה, כי הגב כאן מזדקף. 2. אוקיי, אנחנו נעשה עוד תרגיל אחד, אבל תשחררו קצת רצועה, תשחררו שיהיה פחות מאמץ. אנחנו הולכים עכשיו לכופף את המרפקים לצדדים והידיים ולכתפיים. צריך לשחרר, אחרת זה יהיה מאוד קשה. ולמשוך. כאן עבודה יותר של הכתפיים, של הכתף ושל הזרוע. ולמשוך. לצדדים. גם כאן זה יכול להיות בנשיפה, זה יכול להיות בשאיפה. נעשה אחרי זה שחרור של שרירי הצוואר, שהם גם שרירים ששותפים לעבודה של הידיים ושל הכתפיים. אי אפשר לעשות הפרדה. אז מרפקים לצדדים, כפות ידיים אל הכתפיים, יש כאן כפיפה. פעם אחרונה. אנחנו נעזוב את זה, נשחרר את הרצועה, נניח אותה על הרגליים, אל תשכחו עם איזה רגל הייתם, בסדר? אנחנו קצת נשחרר, ואחרי זה נעשה את הצעד השני. ידיים משוחררות, רפויות, תלויות, ונתגלגל כתף. בסדר? נרים כתף, נניח עכשיו את היד, רגליים בפיסוק, על הרגל הנגדית. עכשיו, מתעגלים עם הגב ומתיישרים בלי שקורה שום דבר ביד. זה רק בעמוד שדרה, זה לשקוע. אתם תראו שכל פעם שזה שוקע אחורה, זה בעצם יוצר מתיחה של כל האזור של הכתף והגב הידיים. ואין קיפול במרפק. זה נשארת ישרה. ונשיפה. ונשיפה. פעם אחת. שחררו את היד הזאת, תראו איך היא מרגישה. שימו לב שהיא קצת יותר ארוכה מהיד השנייה. היא קצת יותר הרבה. יד. כף היד נשארת, כאילו היא דבוקה. לחזק. פנימה, שמרגישים את המתיחה של הכתף, של הזרוע, נשיפה, עוד פעם אחת. נחזור חזרה לאמצע, נוריד את הראש הצידה, רק נעשה קצת עם הכיסי. ראש נשאר הצידה ועם האגן. עכשיו עם הכתפיים, למטה, נחזור עם הראש, חזרה לאמצע. בסדר? שני, לאט, עם האגן, נשאר הצידה, נעביר משקל מצד לצד, עכשיו עם הכתפיים, שירים, עוזרים לאמצע, ועם הרצועה סביב הרגל השנייה, שלכם, אמרנו שהידיים יחזיקו במצב קבוע, נרים את הרגל, ידיים קבועות, להרחיק. וליישר, להרחיק. וליישר ולהרחיק. וליישר ולהרחיק.
ולהקשר ולהרחיק. והגוף קצת אחורה, בסדר? גוף טיפה אחורה, כדי שתהיה עבודה של שרירי הבטן. שלוש. יופי, אחרון חביב. עכשיו ניישר את הרגל למטה וגם נזקוף את הגוף. עכשיו, פוס מהצדדים. עכשיו נמשוך את המרפקים אחורה, את הכתפיים ואת המרפקים, עד שנרגיש את החזה בולט קדימה ואת המאמץ בשרירי הגב. בחזרה. ולמשוך. וליישר. ולמשוך. וליישר. ולמשוך. ארבע. שלוש. שתיים. אחרון. יופי. עכשיו נשחרר קצת מתח של הרצועה ונקפל את המרפקים בצדדים ונקבל את הכפות ידיים אל הכתפיים. יש לנו כאן כפיפה בחזרה. שתיים. תבדקו את דרגת המתח, שתהיה לכם לא מאמצת מדי, אבל גם לא קלה מדי. ככה באמצע, אני צריכה קצת יותר. שוב. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. 10. אחרון. יופי. נשחרר, נניח את הרצועה. איפשהו מנהל את הידיים, נחזור שוב. נראה שהידיים לגלגל כתפיים אחורה, כתף כתף. יופי, רק כתף אחת אחורה, קדימה. נגלגל, נרים ונניח מאחור, נרים ונניח מקדימה. אחורה וקדימה, אחורה וקדימה עם הכתף. יופי, נניח את היד הזו על הכתף הנגדית ונמשוך. נרגיש את המתיחה והערכה של הזרוע מתנועת הכתף ונחליק ככה את היד, ככה סביב הגוף מאחור. אפשר, אם זה אפשרי לכם, לגלגל את הראש, אם לא, להשאיר את הראש קדימה. חזרה, ועוד פעם אחת. ולחזור לאט בחזרה, ולשחרר את זה. כתף השנייה, אחורה וקדימה. אחורה וקדימה. אחורה וקדימה, להרים את הכתף, אחורה. להרים את הכתף מעניין. להרים אחורה. להרים. כאילו עושים חצי מעגל. יופי, מעולה. נניח את היד, ולמשוך. ולמשוך. נחליק את היד סביב הגוף אחורה. סביב הגוף אחורה. יופי. וזה פעם או פעמיים נלווה את התנועה עם המבט, עם הראש, אחורה,
פעם אחת. מצוין. נניח את שתי הידיים על הברכיים, ידיים ישרות, נמשוך את הכתפיים ואת השכמות אחורה, נבליט את החזה קדימה ונסתכל למעלה, ידיים ישרות, נעגל. זה רק מאוד בשדרה. נמשוך, ידיים ישרות, נגלגל את האגן, נבליט את החזה קדימה, ואחורה, אחת, חזה קדימה, שכמות קרובות, יופי, ולהישאר עם גב עגול, נזוז קצת לצד, נחזור חזרה קדימה, נתקרב אלינו בערך אחד, נשים העיניים כף הרגל, בצד שני, עכשיו זה זמן מצוין למדיטציה אחרי פעילות, הגוף רגוע, והרבה יותר קל להיות מפוקסים, להקשיב רק לנשימה. אני רוצה אתכם לעשות לעצמכם מדיטציה, כדי שינו, לקרב, רגל, כמה דקות רק של נשימה, רגל כפיים, בצד שני. אתמול לקחתי הרבה נשימות. נסעתי עם בתיה שכאן איתי, לראות את ההופעה של הבלט ההולנדי, והיו כל כך הרבה פקקים, ונכנסתי ללחץ, כי אנחנו כבר מאחרות, לא הגענו למוזיאון בחניה. אמרתי, די, עכשיו נשימות. בואו נשום שאיפה, 5 נשימות. שאיפה למעלה, ונשיפה למעצה. זה קל להיכנס ללחץ, הוא באמת איך להישאר רגוע במצב שמלחיץ. נשיפה. יופי. נניח את הידיים על הרגליים, נעצום עיניים, 5 נשימות עם העיניים עצומות. ורק להיות בקשר לנשימה, להתרחבות של בית החזה עם השאיפה. תמשיך. מעולה, קח את העיניים, ידיים למעלה בשאיפה, הרבה אוויר, ואנרגיה להמשך היום הזה, ונוריד את הידיים יד באמצע, בית החזה. תודה רבה, והמשך יום טוב, בסוף שבוע נעים לכולם. ביי, שבת שלום. שבת שלום. תודה, שבת שלום. שבת שלום.